רציתי לדבר איתכם על הסדרי ראייה של סבים וסבתות עם נכדיהם. ידעתם שהיום החוק מעגן את זכויות הנכדים להסדרי ראייה עם הסבים והסבתות שלהם. במידה וזוג הורים מונע מהסבים והסבתות לראות את נכדיהם, רשאים הסבים לפנות בבקשה לבית המשפט לקיים הסדרי ראייה עם נכדיהם. במקרה הזה יש שני אירועים שיכולים לקרות. אחד, במידה וההורה של הנכד, הבן של הסבים, נפטר, והאלמן או האלמנה מונעים מהסבים של ההורה שנפטר לראות את הנכד. שתיים, לפעמים קיים סכסוך בין הסבים לבין הבן או הבת שלהם, כלומר ההורה של הנכד, והם לא מאפשרים להוריהם, לסבים, לראות את הנכד. בשני המקרים יכולים הסבים לפנות בבקשה לבית המשפט, שיקבעו הסדרי ראייה להם עם הנכדים. כאמור, החוק מכיר בזכות הזאת, זאת זכות עצמאית של הנכד, והסבים יכולים לפנות ולראות ולקבל הסדרי ראייה עם נכדיהם, גם אם ההורים מתנגדים.